Don't lose the die. הפרשה שלי היא פרשת במדבר, שהיא הראשונה בספר שנקרא ספר הפקודים, The Book of Numbers. הסיבה שקוראים לו ספר הפקודים היא שבו סופרים את בני ישראל לא רק פעם אחת, אלא פעמיים. פעם אחת בפרשת במדבר, ופעם בסוף הספר בפרשת פנחס. התורה רושמת את מספר האנשים, מבין 20 שנה ומעלה כל יוצא צבא בישראל לכל שבט ושבט. הנה שתי הרשימות. Does it work? No. כפי שאתם רואים, כל הפקודים מסתיימים ב-100, חוץ ממספר 1 בכל רשימה. פה שבט גד, וכאן שבט ראובן, 30. לכאורה, המספרים האלו מעוגלים, אבל לא למאות ולא ל-50, אז מה השיטה? יש 5 הצעות במפרשים לגבי שיטת העיגול. אנחנו נבחן את כל אחת מההצעות על ידי תורת ההסתברות, לראות האם היא בכלל מציאותית. אפשר להשתמש בתורת ההסתברות כדי לנתח את המספרים, בגלל שהיא נועדה למספרים גדולים כמו אוכלוסיות, וזה בדיוק מה שיש לנו גם אפשר להניח ששני הספרות האחרונות הם אקראיות. זאת אומרת שלפני שהמספרים האלו נעגלו, אולי הם נראו ככה. אולי הם נראו ככה. Wrong picture. אולי הם נראו ככה. עכשיו, כדי לבדוק את ההסתברות של ההצעות, נשתמש בנוסחה המיועדת לכך, ההתפלגות הבינומית, the binomial distribution. הנתונים של הנוסחה הם ההסתברות של תוצאה אחת, נגיד מה הסיכוי שהתוצאה תהיה 30, שזה 1 מתוך 100, ומספר המקרים שהתוצאה מופיעה רק פעם אחת בפרשת פנחס, ומספר מקרים סך הכל 12, מניין השבטים. בואו נתחיל. שהמספרים לא נעגלו בכלל, אלא שהמספרים שנכתבו הם המספרים המדויקים של השבטים, וזה היה נס. יש 11 מקרים של בדיוק 100. ההסתברות שיצא בדיוק 100 הוא 1 מתוך 100. מציבים את המספרים לתוך הנוסחה ומקבלים הסתברות של 1 מתוך 10 בחזקת 21. זה ממש לא סביר. כדי להמחיש עד כמה זה לא סביר, נעשה הדגמה קצרה. על 12 שולחנות יש קובייה עם 10 צדדים. תקחו את הקובייה וגלגלו אותה פעמיים. פעם אחת לעשרות ופעם אחת ליחידות. Please take the 10-sided die that is on your table. גלגלתם כבר? מי שקיפל 0 פעמיים להרים את היד. Whoever got 2 zeros, raise your hand. בבקשה, אולי פעם זה יעבוד. מי שקיבל 0 פעמיים, להרים את היד. עדיין אין לנו 11 ידיים? חשבתי שהפעם זה יעבוד. האמת היא שכדי לקבל את התוצאה צריכים לנסות 10 בחזקת 21 פעם, שזה המספר הגדול כאן. אם כל ניסיון לוקח דקה, בלי הפסקות, זה ייקח לנו 2 קוודריליון שנה לקבל את התוצאה הזאת. 2 quadrillion years. חבל, נפסיד את הקינוח. אז אם זה אכן קרה, זה לא סתם נס, זה נס ענקי. אם המכות היו אצבע אלוקים, וקריאת ים סוף היה יד אלוקים, אז זה בזוקה אלוקית. אם כן, למה לא כתוב בתורה שזה היה נס? למה השם לא לוקח קרדיט? יותר מזה,
מה יכול להיות טעם לנס הזה? למי זה עוזר בכלל שהמספרים נעגלו? שהמספרים כולם הסתיימו במאות? האמת היא שזה עזר לי, היו לי פחות מילים לקרוא בתורה, אבל זה עדיין לא מצדיק נס בסדר גודל הזה. אז למה הסטייפלר מתעקש שהמספרים הם מדויקים? א', כי ככה כתוב בתורה. ב', כי איך אפשר לעגל בני ישראל ולא למנות את כל אחד ואחד? כתוב, שאו את ראש כל עדת בני ישראל. ההצעה השנייה היא של המשך חכמה, שאמר, ראש כל עדת בני ישראל מתייחס לראשי קבוצות, שם שרי העשרות. לכן נמנו רק עשיריות לא אחדים, ומכל מספר קטן עשו מספר כולל. זאת אומרת שהמשך חכמה מודה שיש עיגול ומציע שעיגול לעשרות. אם כן, היינו מצפים שהמספרים יראו ככה. ככה ולא ככה. מה ההסתברות של התוצאה הזאת? 1 מתוך 10 בחזקת 10, או 1 מתוך 10 מיליארד. זה עדיין בגדר של נס ענק. ההצעה השלישית היא מאת הרב יעקב קמינצקי, שאומר שמעגלים ל50, אבל בפנחס שבט ראובן מסתיים ב30. רב יעקב מסביר שאלו ה20 שמתו עם כוח ועדתו, והמספר לא מעוגל כדי שנזכור את חטאם. אם אכן מעגלים ל50, מה היינו מצפים לראות? מה היינו מצפים לראות? בערך חצי מהספרים מסתיימים ב50 וחצי במאות. ההסתברות של ההצעה הזאת היא 0.29% או 1 מתוך 350. זה לא מספיק גבוה להיות סביר. ההצעה הרביעית של רב חיים קניבסקי. הוא אומר שמעגלים למאות, אלא אם כן זה בדיוק 50, כי 50 הוא בדיוק באמצע, ולא ברור לאיזה כיוון לעגל. בימינו יש הסכמה שמעגלים למעלה, אבל זה רק הסכמה. כמו בשיטה הקודמת, לא מחשיבים את ה30 של ראובן. ההסתברות של השיטה הזאת היא 11%. אם היינו מנסים את זה, כן היינו מגיעים לקינוח. ההצעה החמישית והאחרונה היא של פרופסור אלי מרסבך מאוניברסיטת בר אילן, שכתב שמעגלים למאות, אלא אם כן ספרת היחידות היא 0. אז בוא נגיד שיש 73 אנשים, אז מעגלים ל100. אבל אם יש 70 אנשים, זה נשאר 70. בואו ננסה את זה. גלגלו את הקוביות שוב, רק פעם אחת, לאחדות. רוב 0 להרים את היד. אין לכם קובייה. אתם מלווים, אין לכם קובייה. טוב, מי שקיבל 0 להרים את היד. בואו ננסה עוד פעם. מי שקיבל 0 להרים את היד. אתם שבט גד. כולכם שאר השבטים נעגל אתכם ל100. בדיוק כמו שהיה לנו כאן. הנה, בדיוק כמו שיש לנו כאן. זה עבד בגלל שההסתברות של התוצאה הזאת היא 38%, בערך 1 מתוך 3. כנראה, לפי השיטה הכי סבירה, התורה לא מעגלת מספרים שמסתיימים בדיוק ב0. אבל למה ככה? למה לעגל בצורה המוזרה הזאת? כפי שהמשך חכמה אמר, מצוות הפקודים היא למנות את ראש כל עדת בני ישראל לצבאותם. ראשי העם היו שרי עשרות,
שרי 50, שרי מאות ושרי אלפים. אולי התורה מעגלת את הצבא לשרי מאות, אלא אם כן יש בדיוק יחידה שלמה של 10, שרי עשרות. עכשיו, האם זה לשבח או לגנאי להיות בולט כיחידה של 10? לעומת ספר שמות שמונה 70 נפש יחידים שירדו מצרימה, בספר במדבר בני ישראל נפקדים כעם השם. מאז אין לנו מעמד כיחידים. התפילות שלנו נאמרים בלשון רבים. היעד שלנו להיות עם השם בארץ ישראל הוא יעד לאומי. כעם, ככל שמספרנו גדול יותר, הכוחות של כל אחד מאיתנו נעצמים ופגמים אנושיים שלנו נבלעים. יש מדרש על הפטרת במדבר שאומר, בזמן שאין עושים רצונו של מקום, יש להם מספר, ובזמן שהם עושים רצונו של מקום, אין להם מספר. מספר גדול ומעוגל מראה דווקא על הכוח של עם ישראל כצבא השם, ומספר קטן ומדייק יותר מראה על איזשהו חולשה ופירוד. אולי זה לא מקרה ששני השבטים שמספרם מסיים ב-0, ב-10 ולא ב-100 הם ראובן וגד. הם אלה שבחרו לא להיכנס לארץ וישבו בעבר הירדן. השם נתן להם אישור, אבל זה לא היה רצונו של מקום. ואכן, בסוף, הם יצאו לגלות לפני כל שאר השבטים. דרך עיגול המספרים בספר במדבר, התורה מרמזת שבעתיד, ראובן וגד יוציאו את עצמם מכלל ישראל. עכשיו שאני בר מצווה, אני נכנסתי לכלל ישראל והתחייבתי לעשות רצונו של מקום. אני מקווה שיצליח ושכל כוחותיי יהיו לתפארת כלל ישראל.